קוראים לי רז שפירה, כמעט בת 30, נשואה פלוס 2. גרה במרכז ומאוהבת בדינמיות של העיר. אבל רבק, לבזבז שעה וחצי בפקקים כל יום כדי להגיע לעבודה? אז חשבתי להוציא רישיון על קטנוע. ובינתיים אני נפגשת עם אנשים מעניינים שיספרו לי איך נראים חיים בלי פקקים ובלי לחפש חנייה. באים איתי לסיבוב? העניינים. מה קורה? בסדר גמור. וואי, איזה חום. מקווה שבת קפה קר. האמת שכן. אולי. טוב, ביפר, את הנהגת הכי יפה שנסעתי איתה. יאי, איזה מתוקה. חיים, לא איך נוסעות? אני הולכת לתקלט עם גילי סער, והיא מחכה לי בנמל יפו, חייבים לטוס. טוב. רישיון? 10 שנים. התחלתי ללמוד אצל יורם לוינשטיין וגרתי פה וכאילו להגיע כל הזמן לשכונת התקווה. יום אחד יורם צעק עליי שאיחרתי. תהיה נוצם, אני אכנסת רישיון ושינה לי את החיים. ספרי לי מה את עושה בימים אלו. אני עכשיו עובדת על ה-IP שלי, חומר מקורי שלי, עוד שותף. אביעד סינמנס. אני מתקלטת עם גילי סער, אנחנו בעיקר עושות אירועי השקה, חתונות. השתתפתי בסרט של רוני קידר שצילמנו בגרמניה. ספרי לי על איזה הפקה מטורפת שתקלטתם בה. זה היה לתקלט במטוס של אלעל. בטעות הבאתי מחשב אחר וזה, תוך שנייה עם אופנוע, את לא מבינה, טסתי. חזרתי להם תוך 10 דקות, זה היה בניו יירס, הפתעה לכל הנושאים, באמצע אנחנו יוצאות. נפתחת עמדה, ואנחנו התחלות להתקלט במטוס. זה היה הכי טירוף שיש. מה הדבר שאת הכי אוהבת שאת נוסעת על אופנוע? אני פשוט אוהבת להגיע לפני כולם. אפשר להספיק הרבה דברים, במיוחד בעיר שלנו. טוב, תקשיבי, חן, בשבועות האחרונים אני לומדת נהיגה על דו-גלגלי, והיום זה די יום גורלי. צריכים להתקשר להודיע לי אם אני עברתי את הטסט או לא. נו, ומה נראה לך? ואני די משקשקת. עברת? אני חושבת שכן. רגע, את עם רכב בדרך כלל? בדרך לעבודה בבוקר אני יכולה לתלוש שערות. תקשיבי, זה הולך לשנות לך את החיים, נו מה? תני לי איזה טיפ לעיר. צריך שיהיה נוכחות. לדעת לתמרן, אז צריך להיות נורא נורא חדים. אם את כאילו מסתכלת על הקריירה שלך, איזה פסגות את יכולה להגיד שעשית עליהם צ'ק? גם ההצלחה שלי בדוגמנות בגיל כזה צעיר. איזה קמפיין של דולצ'ה גבאנה, ווגים. היה אדיר. תודה. טוב, את אומרת לאירוע, לא? כן, צריכה להרקיד על השיר. אוי, רגע. מה? נראה לי זה התוצאות. בהצלחה.